הייחוד של התוכנית של הרבנות הישראלית היא הפגשה של אנשים ממגוון עולמות, תמונות עולם והשקפות עולם, שנפגשים קודם כל ללמוד יחד, ואחר כך ללמד ביחד, ולאתגר את המונח רב, גם בקהילות שהם פועלים בהם, וגם במקרה שלי למשל, בקהילות הלומדים שלהם, בקהילות ההוראה שלהם. רב הוא מורה, והוא בעצמו גם תלמיד. הזוהר אומר שהשכינה היא תמונת כל התמונות. אני מרגישה שהזכות להיות בתוכנית הזאת פירושה להפגיש את כל התמונות ביחד ולראות מה צומח משם.